כן. חלט, אני לא שכל השם מחכים, וזה שעה, אתה אומר אם אני... לא, אנחנו מרחם. מה קורה סוף? נועם, אתה יודע לנגן על גיטית? גיטית? מה זה גיטית? בשום בתנ"ך שיש מזמור לאסף, למנצח על הגיטית. על הגיטית. אבל יש מים. לא תקנה מים. אבל יש מים. אבא תקנה גם מים. נבדוק את זה קצת. אבא תקנה עוד בקבוק.